מעשי בשנת מצורת. הגיע חודש אדר, וטופת מים לירדם לשמיים. כולם בסער גדול, אין מים. אין לשתייה, אין לחקלאות, אין כלום. נתנו עניהם את רבי אלעזר הגדול, רבי אלעזר בן הורקנוס, גדול הדור. גזר תענית. באו כולנו מסכנים בבתי כנסיות. נשאו לבית כנסת. עבר לפני התיבה רבי אלעזר לכבודו בעצמו. שעה שלמה של סליחות, של תחנונים, של בחיות. גמרו סליחות, גמרו מנחה, רוצים ללכת הביתה. עדיין שמש בראש השמיים. קודחת בראש. חום, כבד. אין לו מים ולא שום דבר. לפני שילכו ללכת, פנו לרבי עקיבא, תלמידו של רבי אלעזר. אנא רבי עקיבא, תפנה גם אתה. תראה, תראה, שום דבר. לא הזזנו את השמש הזאת. עמד רבי עקיבא, אמר שתי משפטים. אבינו מלכנו, חטאנו לפניך, רחם עלינו. אבינו מלכנו, איננו מלך אלא אתה, עשה עמלנו מעל שמך. רק גמר את המשפטים האלה. רק גמר. כאילו בשם חכו שיגידו את זה. תכף כדרו שמיים באוויר, תחילו גשמי רצון ולחם עוד דבר. כצבונים העם לומר, בעקבה יותר גדול. הנה תראה בין עשר. שעה שלמה תפס אותנו, שום דבר לא עשה. לא הזיז את השמש. בא רבי עקיבא, אמר שני משפטים, יאללה, חולים מהפכה. ודאי, כנראה רבי עקיבא יותר גדול בתורה. עכשיו ברקוד ואמר, לא זה גדול מזה. רבי אלעזר רבו של רבי עקיבא. אלא שזה מעביר עמדותיו, וזה לא מעביר עמדותיו. רבי עקיבא היה סלחן. פוגעים בכבודו, לא היה אכפת לו. רבי אלעזר היה תקיף. הוא יבוא לו למי שיפגע בו. רבי עקיבא לא היה ככה, הוא ככה מדי של ברור. כל דבר בטרן, כל דבר סודיה. זה מעביר עמדותיו. מי? רבי עקיבא. וזה אינו מעביר עמדותיו. לכן בשמיים, מתנהגים עם כל אחד כפי התנהגותו. אם אדם הוא סלחן, מוותר, גם הקדוש ברוך הוא, יש עוונות. סודיה, מוותר, נותן עם ישראל מה שצריך להם. רבי אלעזר, הוא עושה הכל בדין, בתקיפות. וכן, לכם משיבים בשמיים לא כל כך שם, הקשיבו לו. מתפלל, מתפלל, טוב, אבל אתה יודע, יש עוונות, מה אתה רוצה? מוותר על עוונות, אתה איתן מוותר, אתה לא איתן מוותר. ברבי עקיבא, זה כן מוותר. יאללה, תנו לו, מוותרים על העוונות. זה היה רבי עקיבא. שני אדם שהוא סלחן, שהוא מוחד לכל אחד ואחד, לא מאמין עמדותיו, סולח לכל אחד. גם בשמיים סלחים לו. כל מעביר עמדותיו, מעבירים לו הכל פשעיו. שנאמר, נושא עוון ועובר על פשע. למי בשמיים נושא עוון, למי שעובר על פשע.